עד לפני שנה, קמפיין פרסומי היה לוקח חודש עבודה, צוות שלם ותקציב של עשרות אלפי דולרים, אולי אפילו יותר. השבוע הקמפיין כזה נוצר בתוך 6 שעות, ובעלות של $150, בלי ימי צילום, בלי שחקנים, בלי אולפן, רק בינה מלאכותית שעושה הכל לבד. מאחורי המהלך הזה עומד סטארט-אפ ישראלי שמנסה להראות איך נראית עבודה בעולם שבו תהליכים, משימות ואפילו אנשי מקצוע מוחלפים בסוכני AI. איתנו דני שוורץ, Head of Growth בחברת אנסו. שלום לך. שלום דני. מה זה Head of Growth? אני מכיר Business Development, אני מכיר זה Head of Growth. Growth באופן כללי זה... אתה הראש של הגדילה, אם עשיתי תרגום סימולטני. של הצמיחה, של הצמיחה, לא בכוונה עשיתי תרגום... בעיקרון Growth בחברת הייטק בשונה מרק מרקטינג, זה משלב גם שיווק, גם דאטה, גם סיילס, ועוד הרבה מאוד דברים. זאת אומרת, הרבה דברים שהחברה תצמח, בכמות יוזרים, בכמות הכנסות. ומה אתם עושים בחברה, לפני שניגע רגע בקמפיין הזה? מה הקור של החברה, מה היא עושה? אז באופן עקרוני, זה מערכת ליצירה של AI Automation ו-AI Agents. הרעיון שלה זה שבאופן מסורתי, כל הנושא של AI Automation ו-AI Agents זה היה משהו לאנשים מאוד מתוחכמים. זאת אומרת, אנשי תוכנה, אנשי קוד, אנשי Growth Engineer זה נקרא בעולם שלנו, וזה לא היה ממש לאנשים שהם לא סופר טכניים, צד אחד. אז יצרנו פלטפורמה שבעצם אתה יכול לבנות AI Agents מפרומפט, בטקסט, כמו שאתה כותב בצ'אט, אבל זה דבר אחד. דבר המעניין יותר זה שיש גם את הנושא של ה-discovery, זאת אומרת, אנשים לא יודעים בדיוק מה הם רוצים לעשות לאוטומציה. יש כל כך הרבה אופציות. אז אנחנו גם מלמדים בעצם אנשים שהם לא טכניים, איך לבנות אוטומציות אצלנו במערכת, שזה החלק המגניב, שכל בן אדם בתעשייה בעצם יכול להיות, אנחנו קוראים לזה AI Builder, או AI Engineer. מה שאתם בעצם עשיתם, הרסתם את המקצוע. זאת אומרת, אל תיקח אותי ברצינות, כן? אני רק אומר את זה בשביל זה, כי תמיד יש לנו פה דיון האם ה-AI מחליף או מסייע. מחליף או מסייע. וכולם מנסים לדון, אני לא, הוא רק מסייע, אבל אתה אומר, אם ב$150 אתה עושה קמפיין, שבו אתה לא צריך אותי, השחקן, לצורך העניין, אתה לא צריך אתכם מהעורך, אתה לא צריך, אני לא יודע מי במה היום, אבל אתה לא צריך את הבמה, אתה לא צריך, אתה כאילו פיתרת בטכנולוגיה הזאת עשרות אנשים. אני לא חושב כי יש את הנושא העיקרי של השוק, שזה יצירתיות. זאת אומרת, אנשים... אז היצירתיות זה הפרומפט. לא, היצירתיות זה לא הפרומפט. הפרומפט זה בעצם, אתה יכול לבקש מ-AI ומהצ'אט עכשיו לרשום לך תסריט לסרט. זה יהיה סרט כנראה לא ממש טוב. אתה עדיין צריך יצירתיות של אנשים בשביל ליצור דברים מעניינים. ואני חושב שמה שאנחנו עושים ומה המשימה שלנו באופן כללי לעולם הזה, זה לתת לכל בן אדם שהוא יצירתי, שיש לו את היכולת לחשוב, להניע את התעשייה קדימה. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים שרק ה-AI והקוד, כבורה, יניע את התעשייה, אנחנו רוצים שהיצירתיות תניע את התעשייה. אז אתה אומר עכשיו, אנחנו מדברים על הפרסומת הזאת, 6 שעות, $150, בוא נראה רגע, ואז נדבר על זה. Meet Nathan. He's spent the last 8 hours trying to build an urgent workflow for the sales team, the operations team, the data team, the marketing team, content, and even for Chuppy. What is that? But Nathan was the only one who could do it. And goddamn, Nathan needs a break. And then one day, the requests stopped. Slack went quiet. His inbox went empty. No workflows? His teammates just wanted to help, so they moved to Enso, a vibe automation platform that lets anyone on the team generate AI automations in 30 seconds from a prompt. No more long workflows, just describe what you need. And Nathan, he is free. זה בעצם פרסומת לקדם, לעבוד עם AI, כאילו, זה הפוך על הפוך. עכשיו, מה נעשה כאן אחרת מקמפיין רגיל? אז קמפיין רגיל, יש את השלב של ההפקה. זאת אומרת, להפיק את כל הנושא הזה פה, ויצירתיות. פה ההפקה הייתה קצת יותר מצומצמת, השתמשנו בעצם בהתחלה בצ'אט בשביל לקבל איזשהו גוף או שריון מסוים של התסריט. השתמשנו ב-VO3 בעצם, של גוגל, בעצם בשביל לעשות סצנות קצרות של 8 שניות לפי כל מיני תסריטים קטנים שעשינו, וככה ערכנו את זה בקנווה. אבל מה שמגניב פה, שאומנם מצד אחד אתה יכול לבנות את כל התסריט בצ'אט, אבל היה שם הרבה עניין של יצירתיות, הרבה עניין של פינג פונג ביני ובין מיקי, שהוא המנכ"ל של החברה, של מה נשים פה, איך נמצב את זה, איך באמת ניגע בה... אבל שום דבר פה לא אמיתי, נכון? לא נייתן, לא אנשים שמסביבו. הכל נוצר המוזיקה, אתה יודע, בפרודקשן. הקולות, הכל נעצר ב-AI, אבל כן, מה שאמיתי פה, וזה מה שאני
הוא רוצה, כי יש את כל הנושא הזה עכשיו של AI וכדומה, זה להגיד שהיצירתיות הייתה פה אמיתית. עדיין ישבו שתי אנשים בחדר, ודיברו על כאבים של הלקוחות, של היוזרים, של האנשים בתעשייה, שאנחנו באמת רוצים לעזור להם, וזה היה בצורה הזאת. מה שתיארתם בפרסומת, זה המצב כרגע בשוק, או שזה קצת קיצוני? זה קורה בארגונים שאנשים קורסים תחת לחץ, ולא יודעים שהם יכולים להיעזר ב-AI? אז נייתן בעצם זה, נקרא לזה ה-Growth Engineer, או AI Engineer, זה בן אדם שעושה את כל האוטומציות בתוך הארגון. ובגלל שכל הידע יושב אצלו, מאוד מאוד קשה לו, כי הוא מקבל אוטומציות ממלא מלא מקומות. ומה שאנחנו יצרנו בעצם זה אופציה שכל בן אדם בצוות של ה-Growth, של ה-Customer Support, של ה-RevOps, כל צוות בחברה, יוכל בעצם לבנות את האוטומציות שלו end-to-end. ואז מה שישאר לנייתן בעצם זה הדברים היותר קומפלקסיים, הדברים היותר מסובכים. איפה פעם בהפקה היה צוואר בקבוק שהיום נעלם? עם הקלות הזאת של התפעול עם ה-AI? אני חושב שהפקה לפעמים הייתה לוקחת הרבה מאוד זמן, רק הצד שלה, למצוא את השחקנים וכל הדבר הזה, ופה זה נטו הצד ההפקתי. הצד, כמו שאני חוזר ואומר, הצד היצירתי והחשיבה מאחורי זה עדיין הייתה. וזה שזה נוצר ב6 שעות, זה נוצר 6 שעות פלוס ניסיון של הרבה מאוד חודשים ושנים שלי ושל מיקי, ושל שאר אנשים בחברה, של הבנה מה הבעיות שיש בתעשייה כרגע, למה אנשים שרוצים להתקדם והם סופר יצירתיים לא מצליחים בגלל כל הקומפלקסיטי של ה-AI כרגע, ואנחנו באים לפשט את זה ולתת לכל אחד הזדמנות באמת להצליח. אז מערכות כאלה, מה זה פותר לאנשים בעצם שאין להם צוות טכנולוגי? אז בעצם, בגלל שאתה כותב את זה בפרומפט, זה השלב הראשון, המערכת עצמה. בגלל שאתה כותב את זה בפרומפט, אז זה באמת מייצר לך את זה, אתה רואה איך זה נוצר. זאת אומרת, זה מייצר לך את הכל, מהפייתון, מהקוד, כל הדברים זה מייצר לך אוטומטית. אתה יכול לשלב את זה בארגון שלך, זאת אומרת, כל האינטגרציות מובנות, יש לך מאות אינטגרציות כבר בתוך המערכת, ואתה יכול להוסיף את המערכות שלך גם. היו ויש אוטומציות. מה ההבדל בין אוטומציות לבין סוכני AI שעובדים ברקע? מה זה אומר? אז אוטומציה, במקור שלה זה טריגר, קורה איזושהי פעולה, אתה יכול לעשות כמה דברים קטנים באמצע, וקובע שזה output, זה מגיע לאנשהו. הרעיון של AI זה שהוא, ה-LLM באופן כללי הוא שהוא חכם, זאת אומרת, יש לו brain מאחורה, שהוא יכול לבוא ולעשות דברים, לקבל החלטות. זאת אומרת, אחד הבעיות באוטומציות הישנות זה שהיית צריך לחשוב על כל סיטואציה, כל איזה מיקרו-סיטואציה שיכולה להיות וזה, ולבנות לה איזשהו מודל. פה המערכת יודעת לחשוב לבד ולהתאים את עצמה לשינויים, להתאים את עצמה לכל אחד הדאטה בנוי בצורה אחרת. אז בעצם לא צריך שם מומחה. זאת אומרת, בניתם מערכת שאתה אומר, אוקיי, בסדר, בסוף יש שני אנשים שצריכים איזשהו להביא את הרעיון של הקריאיטיב, אבל בסוף לא צריך שום מומחה. זאת אומרת, אם יש לנו סוכני AI שכל אחד יש לו את המומחיות שלו, והוא פועל ברקע, אנחנו לא צריך איזה מומחה בן אדם שיהיה שם. אז המומחה של הבן אדם זה כמו שיש ביזנס דבלופמנט, שאתה צריך להבין מה אתה עושה לאופטומציה. אני חושב שהשוק ילך למקום שאנשים יהיו מאוד ביזנס אוריינטד. זאת אומרת, כל בן אדם בצוות צריך להבין למה הוא צריך את זה. היצירה וההפקה, ה-AI יעזור, אבל הוא יעזור בהפקה, עדיין צריך את היצירתיות וצריך להבין הבנה עסקית, שזה משהו מאוד חשוב. נכון, אבל ב-AI יש הרבה מאוד חוסר עקביות, והרבה פעמים יש בעיות של אמינות. אתם קוראים לזה Guided AI Agents. כמה זה באמת אמין? דבר ראשון, זה Guided עדיין. דבר ראשון, LLM, היתרון שלו, זה שהוא לא עושה הכל באותה צורה. זה באמת מה שפותר את הבעיה של אם יש ככה, אז ככה, כל מיני שינויים שקורים בפלואו. אבל ברגע שאנחנו מדברים בפרום, ברגע שאנחנו מדברים עם האג'נט, אנחנו יכולים לכוון אותו לאזור שאנחנו רוצים. יכול להיות שהוא ייקח כמה דרכים לעשות את זה, אבל הוא יגיע בסוף לאותה תוצאה, שזה הדבר החשוב. זהו, אתם צריכים, בגלל שהם עובדים על הרבה כיוונים, בסוף יכולה להגיע גם דאטה שגוי. זאת אומרת, איך מונעים איך עושים מינימום טעויות? AI agent באופן כללי, LLMs, הם תמיד רוצים להביא לך תשובה. זאת אומרת, לרצות אותך. זה המטרה שבסופו של דבר. אז מה שאתה צריך לכוון אותם. כשאנחנו בונים את האוטומציה בתוך המערכת, אתה בעצם מכוון אותה. אתה אומר לה, לא, תעשי ככה, תביא לי ככה, תעשי קצת שינויים. אתה מדבר איתה כמו שאתה מדבר עם הצ'אט באופן כללי, ואז אתה מאפטם אותה למה שאתה צריך. ומשם זה הולך. במובן הכלכלי זה חיסכון של, לא יודע, אלפי, עשרות אלפי, מאות אלפי דולרים, למי שרוצה ליצור כאלה דברים. זה חיסכון גדול, אבל מצד שני, אני רואה כאילו שהשוק ילך למקום שאנשים יהיו הרבה יותר מתוחכמים. זאת אומרת, אנחנו נקבל אנשים מאוד מאוד חזקים בתעשייה הזאת, היא תגדל, אבל כן, זה חוסך בחלק מההוצאות. טוב, אתה יודע, גם ארגונים אומרים, טוב, יש איזשהו פחד לארגונים לתת לסוכני AI לעבוד לבד. בגלל החוסר דיוק הזה. לאן זה הולך? זאת אומרת, אתה רואה מצב שממש יהיה כמעט בלי מגע אדם, שהסוכנים האלה יעשו... אני לא חושב, אני חושב שכן יהיה איזשהו מגע אדם, ואני כן חושב שהבנייה, ברגע שאנחנו נבוא לעולמות שיותר של פרומפט ופחות מודלים וכדומה, אנחנו נראה
הרבה יותר כיוונון של האג'נט. בגלל שזה נהיה כל כך קל, הבנייה הרבה יותר התפשטה, אז אתה יכול ממש לכוון אותו למה שאתה צריך, ואז אתה תגיע לתוצאות שהן יחסית דומות כל פעם. בעוד שנתיים, מה יראה לנו מובן מאליו ומה יראה עדיין קיצוני? וואו, זו שאלה מעולה. מה יראה לנו מובן מאליו? ליצור אפליקציות, או ליצור AI agents, זה יראה לנו כאילו, זה סטנדרט, זה יהיה סטנדרט בתעשייה, לא יהיה מצב שבן אדם יעשה דברים בלי AI. דבר שיהיה לנו סופר קיצוני, זה לתת ל-AI 100% שליטה על יצירתיות, לדעתי, ואני באמת מרגיש את זה, שזה לא יקרה. הנושא של יצירתיות יישאר בשוק, ואנשים שהם יצירתיים, הם יובילו את התעשייה הזאת. זה באמת המטרה שלנו של החברה, זה לתת לאנשים שיש להם את היצירתיות ואת החזון, להוביל את התעשייה, שלא תובל רק על ידי פרומפטים יבשים ועל ידי AI באופן יבש. תודה רבה, תמשיכו להצליח. תודה רבה לך. ולגדול.